בואו נדבר עכשיו על אחד הדברים הכי מעניינים שיש לנו לעשות ביוטיוב כשאנחנו מעלים סרטון זה כשאנחנו נותנים לו להתחיל לרוץ ואנשים מתחילים לצפות בו אנחנו יכולים להתחיל לקבל מידע מאוד חיוני שיכול לעזור לנו להבין איך הסרטון הזה אה, נראה בעיני הגולשים כמה צפיות היו לו, כמה זמן צפייה היה לכל סרטון בממוצע בואו נזכור את זה אז אה, כשאני נמצא אה, על עכשיו אחד הערוצים שלי אני לוחץ על אה, סטודיו ליוצרים באייקון הזה למעלה, ואני הולך אחרי זה לתוך האנליטיקס, מה שמופיע פה בצד, בסרגל, ובתוכו אנחנו יכולים לראות עכשיו כל מיני דברים. אנחנו לא ניכנס ליותר מדי פרטים ספציפיים, אבל אנחנו כן ננסה להבין בפשטות איך אפשר להבין אם הסרטון שלנו עובד או לא עובד, או אה, מה אפשר לשפר בו. אז בסקירה הכללית אנחנו יכולים לראות אה, לערוץ הזה שיש לי שהאמת היא שהוא כבר לא כזה פעיל אבל עדיין החלטתי להראות בו דברים כי זה יכול להיות מאוד רלוונטי. אז אה, זמן הצפייה שלנו לדוגמה אפשר לראות אה, זמן צפייה בממוצע ב-28 הימים האחרונים משך הזמן צפייה של הסרטונים אפשר לראות פה כל מיני גרפים אה, צפיות בכללי כמה לייקים עשו כמה דיסלייק עשו כמה מנויים איבדתי בערוץ ואפשר לראות גם את עשרת הסרט הסרטונים המובילים, הערוץ הזה מתמקד בעיקר בלעשות גיימינג, משחקים לבני נוער. ואפשר לראות פה כל מיני סטטיסטיקות מעניינות. לדוגמה, מאיפה אנשים גולשים, אז אנחנו רואים ש-100% מישראל, כי אנחנו מדברים פה בעברית. אפשר לראות גם אופן מגדרי כמה אנשים יותר צפו, אפשר לפלח את השוק לפי מאיפה המקורות תנועה הגיעו לסרטונים, אם זה ממסך הסיום שיש בדרך כלל בסוף שמשאירים לינקים לסרטונים אחרים, או מתוך הדפדפן, או מתוך דפי הערוץ עצמו, וככה אתם יכולים להבין איך הצופים שלכם מתנהגים. בערוץ של היוטיוב שלכם. אפשר גם להקליק פה על זמן אמת ולראות כמה אנשים צפו ב-48 שעות בסרטונים שלכם. אז אפשר לראות שמ-11 עד 12 בלילה היו שלושה צפיות משוערות בערוץ עצמו. ואחרי זה גם לכל סרטון כמובן אפשר לראות כמה צפיות היו לכל אחד מהם בזמן אמת. אם נלך בדוחות צפייה לזמן צפייה, אנחנו יכולים לראות פה אה, גרף מאוד מעניין שמראה לנו ב-28 הימים האחרונים כמה זמן צפייה כללי היה בכל הערוץ, כמה צפיות היו, ואפשר לראות פה את הגרף לפי התאריכים ולהבין כמה אה, זמן צפייה היה. עכשיו, יוטיוב אוהב זמן צפייה יותר מצפיות. אתם צריכים שאנשים יישארו לצפות בסרטונים שלכם ויוטיוב סופר את הדברים הללו. כלומר, כשאנחנו רוצים לעשות סרטון איכותי, אנחנו רוצים שאנשים יישארו ויצפו בו עד הסוף. אז eh, ככה יוטיוב מדרג אתכם והוא רואה שאם הצופה שלכם נשאר עד לסוף הסרטון או חלק רב יותר מהסרטון לעומת סרטונים אחרים שאנשים מתחרים שלכם עושים, כך הוא ידע לדרג אתכם יותר גבוה. זה כבר לא צפיות, מדובר פה על זמן שהייה של הצופה שראה את הסרטונים שלכם. אז אפשר ללכת גם לכלים דמוגרפיים ולראות uh, פחות או יותר uh, כמה אנשים בדמוגרפיה צופים בכם. אני רואה שיש פה את הקהל הרב ביותר שצופה, שזה מ-18 עד 24, ו-55% מהם זה בדרך כלל uh, בנים, לצורך העניין. אז כל מיני כלים כאלה שיכולים להסביר לכם ממש בצורה טובה, הנה גם יש פה עכשיו את הסטטיסטיקה למטה, אתם רואים... Uh, מ-13 עד 17, 5%. אחוז. 55% זה מ 25 עד 34. יש פה כל מיני אפשרויות פילוח שאתם יכולים להבין איך אנשים צופים בסרטונים, באיזה גילאים, וזה טוב לכם מבחינה אחת. ככה אתם באמת יכולים להבין איזה קהל אתם פונים אליו, איזה גיל האנשים שמסתכלים על הסרטונים שלכם, אתם רואים, באיזה גיל הם. זה הדבר שאתם יכולים לקחת מפה, זה כלי מעולה לאנשים שרוצים להבין. מי צופה בסרטונים שלכם? בואו נלך לדוגמה למכשירים. אפשר לראות במכשירים אה, מאיזה מכשירים נכנסים. אז מהמחשב אנחנו יכולים לראות, טלפון נייד, 42% מהצופים אה, ראו נייד, ובמחשב ראו 50%, שזה כמעט אותו דבר, וגם מטאבלט צפו. אפשר גם לראות מאיזה מערכות הפעלה אנשים צופים בכם, אם זה בווינדוס, אנדרואיד, iOS של אייפון. יש פה כל כך הרבה דברים שאתם יכולים לפלח את השוק לפיו, שזה פשוט כלי מעולה לכם. זה פשוט כלי מדהים שאפשר לעבוד איתו. מנויים, אפשר לראות כמה אנשים נרשמו לערוץ שלכם במהלך הזמן, ומאיפה הם הגיעו ומאיפה הם נרשמו. תגובות, אתם יכולים לראות את התגובות שלכם, כמה אנשים הגיבו, לאיזה סרטון הגיבו יותר למה שאתם עושים, שזה גם דברים שכיף להבין מה עובד יותר לכם, מה עובד פחות לכם. ואין ספק שהדברים האלה בסופו של דבר עוזרים לכם לעשות את השיעורי בית להבין מה עושה עבודה יותר טובה. אם נלך לסרטונים ונגיד נחפש פה את הסרטון שלנו, אז אני אלך סתם לדוגמה ללייב פורטנייט שזה משחק מחשב. אני יכול עכשיו לראות פה כל מיני נושאים בכללי, רק לסרטון הזה, ואני יכול גם לבחור את התאריכים שאני רוצה. אז אני רוצה לבדוק את... בואו נראה. אז uh, זמן הצפייה הכולל לסרטון הזה היה 1,293 דקות. משך הצפייה של כל גולש היה בממוצע 5.5 דקות. 218 צפיות לסרטון, 409 תגובות, 9 שיתופים, לא אהבתי 1 ו-16 לייקים, 6 אנשים נרשמו למנוי בעקבות זה, אחד ראה אותם דרך הפלייליסט. אה, מקסיקו צפו, צפו ממקסיקו, מיוון ומישראל 99%. תראו כמה פרטים אתם יכולים לקבל מהסרטון הזה, רק להבין אם הוא באמת אה, עושה את העבודה או שיש לכם דברים שאתם צריכים לתקן בו, שזה דבר מעולה. אפשר לייצא את הדוח הזה לאקסל, שיהיה לכם מסודר, שתוכלו אפילו לעבוד איתו באקסל. חבר'ה, יוטיוב נותנים לכם פה כלי מעולה להבין כמה אנשים צפו בכם בלייב, כמה אה, צופים היו לכם, מתי הם פרשו במהלך הסרטון. כל הדברים האלה באים בסופו של דבר לשרת אתכם ולעשות לכם את העבודה. בשביל שתעשו סרטונים יותר טובים, ושימו לב, גם יש אפילו כל מיני סוגים שונים של גרפים, מה שהכי נוח לכם, יוטיוב נותן לכם את כל הכלים כדי להבין כמה אנשים צפו בכם, איך הם צפו בכם, מאיזה גילאים ומאיפה. תשתמשו בכלי הזה, זה כלי מדהים לעבוד איתו.